נמצאים במושב יכיני. רובכם בטח לא מכירים את המושב הזה, אבל ראיתם אותו מכל הסרטונים הזוועתיים שהתפרסמו ביום שבת השחורה. כולכם בוודאי מכירים את הגדר הצהובה שנמצאת כאן, בכניסה למושב, וגם לכאן הצליחו להגיע מחבלים באותה שבת השחורה. אנחנו הולכים לפגוש כרגע את אוריאן קפח, אחד מתושבי השכונה, שבזכות הערנות שלו, התושייה והרבה אומץ, הצליח להציל כאן הרבה מתושבי היישוב. שבת בבוקר היה קסאמי. התחיל מטח של קסאמי בסביבות 6 בבוקר, משהו כזה. יצאנו מהבית, באתי לפה עם הכלבה וישבתי בספסל. השכנים גם התעוררו בשעות האלה, בא עוד שכן ישב איתי, עוד 2 שכנים אפילו. באו לפה, כי מפה מסתכל לשם, אתה רואה את כל עזה, אתה רואה את הקסאמי. פה ישבתם? שדרות, כן, ממש פה. שדרות, נתיבות, כל היישובים מסביבנו, אתה רואה ממש מופע זיקוקים באוויר. אחרי זה שעתיים, משהו כמו ב7, 7:30, הגיע לפה רכב. היה יריות, קודם כל, לפני כן היה יריות. אני חשבתי שזה, כאילו, הכוחות שלנו יורים אותם. לא ידעתי שזה משהו אחר. חשבתי שזה הכוחות שלנו, כאילו, בגלל הקסאמים, יש תגובות, וזה. הרעש מתקרב ומתקרב, אבל עדיין לא הקלנו את זה. בתנועה, בכביש הנגדי, פתאום התחילו מכוניות לעבור בכביש הנגדי, דבר שהוא לא שגרתי. מתחילים להשתולל בכביש. פתאום נכנס רכב טויוטה, טויוטה הזאת שעומדת שם. נעמדה פה בשער, ממש בכניסה לשער. שבעצם הרכב טויוטה הזה זה אזרחים שלנו. אזרחים, אחר כך שהם ירדו מהאוטו, אזרחים, כן, כמובן, כאילו לא ציפינו בכלל שיש משהו שהוא חבלים או משהו אחר. הטויוטה נעמדה פה, יצא משם 2 בחורות וגבר, שתיהם היו בהיסטריה מטורפת. ובזמן הזה אני נכנסתי בפנים, והיא אומרת שיורים עלינו. עכשיו, אני בראש יודע, יורים עלינו, טילים, קסאמים. אתם רגילים פה באזור? לא מתאר, לא מצליח בכלל להבין על מה היא מדברת. ירו עלינו, יורים עלינו, אני יודע, בסדר, בואו לממ"ד. נכנסנו בפנים, היא חברה שלה ובעלה. ואז היא הייתה רועדת, ממש רועדת, מפוחדת, מבועלת, שניהם. היו ממש מבועלות ברמה, אמרתי, קסאמים, זה לא חרדות של קסאמים. נכנסתי לאינטרנט, ראיתי חדירת מחבלים. קצת הראש התחיל להיפתח לכיוונים אחרים. אמרתי לו, יש לך מים באוטו, תביא לה מים. הוא יצא החוצה להביא לה מים מהאוטו. ברגע שהוא יצא לאוטו להביא מים, ראיתי טנדר פונה שמאלה, שראיתי בן אדם עומד למעלה, בגובה, עם נשק. צעקתי, מחבלים, תנעלו את הדלתות, מחבלים, והתחלתי לרוץ. רצתי מאחרי הממ"ד. אני רצתי מפה. הם בעצם היו כאן? כן, אני רצתי מפה. ממש במהירות הם היו בתוך הממ"ד. כן, אסור לנו לעבור את הקו הזה. למה הקו הזה זה רימון שמסתבר שזרקו עליי והוא לא התפוצץ, אז עושים פה בדיקה עוד לא. רגע, תן לי להבין, אתה היית פה? אני הייתי שם בפינה הזאת. וזרקו לפה רימון? מקופף, הסתכלתי לראות לבדות שבאמת יש מחבלים או שזה משהו אחר, ראיתי אותו סוחב את הבחור קדימה, וזה הרגע שנעלמתי. הבנתי, אז אתה בעצם נעלמת? הייתי שם. אחר כך מסתבר שמצאו פה נצרה, וגם הבחורה אומרת שהוא זרק רימון. והרימון עדיין פה? הרימון כרגע עדיין פה, עוד לא עשו ניקיון יסודי, אבל שמו סרט שלא יעברו בכלל ולא יתקרבו לשם. פה הוא ירה על הכלבה, רואים את זה גם במצלמות. הכלבה חיה? הכלבה הייתה פה, כן, היא חיה. ברוך השם. ברוך השם. ברוך השם. היא הייתה משוחררת, איבדתי אותה באמצע הריצה גם. אם אתה רואה שם את המדרגה... זה ירי. זה ירי. שם זה ירי, ובאדמה פה היה גם כן ירי. עדיין יש פה... יש פה קליעים, תרמילים, בכל פינה. יש פה עדיין תחמושת. פה זרקתי את הנעלי בית, שלא יעקבו אותי. היית עם כפכפים? עם כפכפים, כן. מפה אני עברתי מכאן, כי אני מכיר את הדרכים. זה הבית שלי, זה היחידה שלי, אני גר פה. אוקיי. המזל שאני מכיר, אם לא הייתי מכיר, הייתי רץ ולא הייתי יודע לאן אני רץ. זה לא פשוט להתקל עם מחבלים, עם כמות כזאת של נשק מסיבי. אחרי שיצאתי מהביוף, זה בור ספיגה של 2 מטר. נפלתי חצי ויצאתי ממנו בשניות. אתה יודע שאני בכלל שכחתי שאתה נפלת כי עברנו רגיל? כן, כי עברנו מעליו. אני שכחתי. פה נחתכתי באצבעות ברגליים. המשכתי לרוץ, זה שטח של חבר. פה זה, מפה אני עברתי, זה היה למעלה, אהבתי אותו. זה היה למעלה בעצם? זה היה למעלה, כל זה בריצה קלה, יש פה את המצלמה גם של השכן, שהוא לא הבין, הוא חשב גנב. מעל הראש, בזמן שאנחנו מצלמים, יש לנו יירוטים. לא היה כאן אזעקה,
זה למה אנחנו לא במרחב מוגן למי שצופה בנו עכשיו. התחלתי לרוץ לכיוון ההוא. יכלתי ללכת לשם, כמו שאתה רואה. יכלתי ללכת גם משם על הכביש, לצאת החוצה מהמושב. אבל לפני כן ראיתי אנשים, השכנים היו בחוץ. אמרתי, אני חייב להגיע, לפחות להזהיר אותם ולהמשיך לרוץ, לא לעצור. העיקר להגיע לאן שצריך. כי הם בעצם עדיין לא מודעים לאירוע. אף אחד לא מודע, רק התראות, רק אס-אמסים, אף אחד גם לא עיכל שיכנסו כזאת מסה של מחבלים עם נשקים גדולים. אף אחד לא תיאר דבר כזה. אנחנו שומעים תוך כדי שאנחנו מצלמים את ההפגזות של הטנקים כאן מאחורינו. אתה רואה, תשים לב, אני לא יודע, יש פה, עכשיו הכבשים הרסו את כל הצעדים, את כל הדברים האלה, אני לא יודע. וואו! טבח שמו. שכבתי על הרצפה. אתה בזמן הזה שומע יריות. יריות לידי, אני שומע שריקות, לא יריות, שריקות. שומע שריקות על הראש. זה היה פה, בעלייה, פה נפלתי. אחרי 5 שניות הפסיק היריות, חיכיתי עוד 5 שניות והמשכתי לרוץ לגדר. השכנים היו שמה, ממש בחנייה הזאת. הגעתי אליהם, היו שמה 1, 2, 3 שכנים. התחלתי להזהיר אותם, להגיד להם, יש פה מחבלים. צועק, מחבלים, מחבלים, תביאו נשק או כנסו לממ"דים. הוא אומר לי, מאיפה נביא לך נשק? אין לנו נשק. אז הם מדברים ביניהם, איפה נביא נשק? הוא אומר להם, יש מחבלים פה במושב, בתוך המושב, לא נתפס להם. לאף אחד לא נתפס, כאילו בא לך בן אדם, קופץ מעל גדר, עם שורט בלי נעליים, אומר להם, מחבלים, מחבלים. זה הפתעה כזאת. משוגע. כן, איפה הם יאמינו את זה? המחבלים הגיעו אלינו כבר, הם עברו את השיח, אם אתם רואים מפה יש שיח. זה השביל, שם יש כביש ראשי של המושב. שעליו הם עברו בעצם. כן, הם באו משם, מהצד השמאלי, התקדמו לפה, ממולם היה רכב. ירו 2 יריות על הרכב והסתובבו אלינו. ירו יותר יריות אחר כך, כן? כאילו, אבל בראשונות אני כבר נעלמתי, הקפתי את הבית, הלכתי מאחורה, לפה. חיילת נכנסה לפה ראשונה, השוטרת, כן. והחייל איתה, אני שמע, החייל היה פה, שעשו לטקס, הוא אמר לי. היא בטן בגב אליו, מחבל יצא מפה, ישר ירה לה בראש, וישר ירה לה בראש. ואז החייל לקח אותה, סחב אותה לכיוון הבית שלנו שמה, ואז פה התחילה יריות עם המחבל. המחבל הרג את אחי פה בכניסה, ואז אחי הספיק לברוח לסגור. הם פרצו את הדלת, שמעון? לא, השוטרים פרצו את זה. השוטרים פרצו את הדלת, זה 100%. זה 100%, זה רק השוטר 100%, כי היה פה המפקד, הוא דיבר איתנו. אני רק זוכר שפינינו שהוא עבר מפינה לפינה. כן, הוא זחל זה. אבל מי שרק את זה, והנה זה הנעל של המחבל. הנעל שלו עוד פה. זה הנעל שלו? כן, של המחבל. שמעתי יריות פה והייתי במיטה ישן, קמתי ואני פותח את הדלת ככה ממש במקצת. עוד לא הבנתי מה קורה, אני רואה פה, אני לא רואה, לא יכול לראות כי המחבלים עמדו ממש פה, 3 עמדו פה, ויורים לכיוון של האזרח הזה, התושב חוץ, מבית אריה. רק לאחר מכן הסתבר לי. ומחבל אחד עמד פה גם. ואתה בבית? לא, ואני מציץ פה מהחדר, מהדלת כניסה. כשנשמעו יריות, בלי הפסקה, יצאתי לראות מה קורה. וואו. פתחתי בצורה כזאת, הסתכלתי, לא הבנתי מה קורה, לא הבנתי מחבלים, חיילי צה"ל, כי הם מחופשים לחיילים עם מדים ירוקים. בדלת פתחתי בצורה כזאת, אני גם יכול לשחזר לך את זה, אני מציץ ככה, אחרי 2 שניות, אני מחבל, כולם היו מגב אליי. עוד לא הספקתי להבין מה קורה, ואז אחד המחבלים שעמד פה, הסתובב אליי ככה וירה בי. אני בשנייה הזאת התקופפתי, ועשיתי את התנועה הזאת. הכדור עבר לי מפה. הכדור חדר את הדלת. לא כדור, צור. ממש צור. שמעתי את הצור, עד עכשיו הצור בעין שלי. נבהלתי, זחלתי לממ"ד, וכולי נוטף דם. פה רסיסים, יש לי עוד קריאה פה בגוף. פה רסיסים, ולקחתי סכין פה, הגנה. התבצעתי בממ"ד. צעק לי, יפתח אלבב, אבל לא שלא פתחתי, הייתי בשקט למזלי. הוא חושב שכבר הרג אותי, ואז התרחקו. שמעתי על תקלים, כבר איך התייריות הולכות ומתרחקות. אז ידעתי שהם כבר עזבו את הבית ה-11 שלי. ובעצם נשארת בממ"ד? כן, וכולי ממש רועד מפחד, זה טראומה. אני רואה את זה, תראה איך הוא קיבל לי, זה צלף ממש. הוא חושב שהוא הרג אותי, זה מסתכל את העצור? בול בלב. זה כניסה ויציאה. הכניסה זה ממש קוטר של חור של כדור, וכל הכלים, אספתי אותם כמובן, ממש בלב. צור. כל אדם מתאז, מהעוצמה שהם ירו בלי הפסקה, באכזרות כזאת, כל אדם מתאז, לא עד עכשיו סימן אדם, אתה רואה, פה. זה של הבחור? כן, הבחור. אבל הם פילחו לו את הראש אחי לשתיים. כל המור שלו יוצא החוצה. כן, נכון. זה שירה בי פה, אני אדגר לך, הוא עמד ככה, הם עוד לא ראו אותי. אבל לרגע הוא הסתובב פתאום על ידי פתוחה, אז הוא
ירה ככה, זה בשנייה, הסתובב אליו ירה. תסתכל, זה כמו שפריצים בסיבוב. כן, מרוב שירו בו הרבה, אז תראה איפה פה אדם, מסתכל. האדם היה גם מתחת לאוטו שלי, מה גם שמצאתי גם מתחת לאוטו שלי רימון אחר כך. תראה איזה מסלול, כאילו הם באו מפה בשביל, ואני באתי את כל המסלול מסביב, בריצה. מה שהציל אותך זה שאתה בעצם הלכת מאחורה. מה שהציל אותי זה שהלכתי להציל. אם הייתי בורח, אולי הייתי מקבל כדור בראש. אי אפשר לדעת. אם הייתי ממשיך לרוץ קדימה, אולי הוא פוגעים בי. אולי בגלל שהלכתי לבוא לאנשים ולהזהיר אנשים ולצעוק לאנשים, אולי זה מה שהציל אותי. זה נס, מה שהיה זה נס. זה כמה תקריות שבתקריות האלה ניצלתי מהם. ואתה לא מתעסק פה אתה מתעסק פה עם מחבלים שעברו אימונים. מחבלים לא פראיירים בכלל. הנה יש פה תחמושת, תסתכל. מלא תחמושת, כן. זה שלהם. כן. פה חייל נפצע לנו, אתה תראה הרבה דם. הנה עוד. זה דם, כל מה שאתה רואה כאן על הרצפה זה דם. וכמה תחמושת אנחנו מוצאים. אני לא ידעתי שדם נשאר ככה... נשאר, מה זה נשאר? חבל על הזמן, גם אני לא ידעתי, אבל אני רואה את זה בכמויות פתאום. כמויות מגעילות ברמות. שדם שלנו נשפך ככה על הרצפה. במקום לעשות לנו פה איזה כדור ענק של אש, למחוק את עזה, למחוק. כל אחד, לא לרחם על אף אחד. כי הילד הקטן הזה יהיה אותו דבר כמו הגדולים שעשו את כל הצרות האלה. וגם הקטנים עושים לנו בעיות. אדם שנשפך חיבר בין כולם. מקצה לקצה, לא משנה ימין, שמאל, הוא עשה חיבור. עם ישראל הפך להיות מאוחד. כל אחד אח של דוד, של חבר שלי. אני באתי הרבה חברים טובים שלי, הרבה חברים, הלב שלי נשרף, הדמעות עוד לא יוצאות לי, אני לא יודע איך להוציא אותם אפילו. אני עברתי פה מסלול, הלכתי, אספתי גופות, לקחתי אותם לבית חולים, ראיתי את המחבלים, ספרתי מחבלים בעיניים כדי לראות כמה מחבלים. לא ישבתי בלילה כי אני יודע שחסר עוד 2, עוד 3. יש פה לוחם גולני, קוראים לו פלג. הלוחם הזה היחיד שיצא מהבית וניסה להתקל במחבלים, וניסה לחסל את המחבלים. הוא נרצח לצערי. הוא היחיד שניסה... הוא הציל בגופו אנשים. בדיוק, הוא יצא עם הגוף שלו וניסה, ממש יצא מהבית. עזב, יש לו אישה ותינוקת. תינוק או תינוקת, אני לא זוכר, כי אנחנו ליווינו אותה הביתה. אני אפילו הדבר הכי עצוב בסיפור הזה, שאנחנו מצאנו את הגופה שלו ולא סיפרנו לה, כי היינו צריכים ללוות אותה, כי עם התינוקת, שתגיע לאמא שלה, שתשים את התינוקת ואז תתפרק. זה לא התפקיד שלי להגיד. אבל כשאני עברתי משם, והיא מאחורינו, אני מלווה אותה, מלווים אותה לשער, נשרף לי הלב שאני יודע שהוא פה, 50 מטר ממנה. והיא לא יודעת. והיא לא יודעת. ופשוט הבחור הזה יצא החוצה לכיוון 5 מחבלים חמושים ברמה מפגרת, עם אקדח. זה בן אדם בעיניי גיבור. מהיום של המקרה, מיום שבת, לא היה פינוי גופות פה. הגופות שלנו שכבו, פשוט שכבו ככה. כבר הגיע יום ראשון, בשעה 11. במקרה אני רואה אמבולנס יוצא. מי זה? חבר שלי, אוריאן לוגסי קוראים לו כמוני. פה אצלכם? פה במושב. הוא יוצא. אמרתי, אוריאן, כפרה עליך, יש לנו פה 2 גופות של יהודים. בוא תעשה לי טובה, בוא נפנה אותם מפה, הם עומדים פה כבר כמעט יום שלם. הוא אומר לי, אין בעיה, רק צריך רק להביא אישורי פטירה. הוא התחיל לעשות טלפונים ובדיקות. מסתבר שבבית חולים אין מקום לגופות, מביאים משאיות קירור. לא יאמן. תבינו איזה רמה של נזק זה, כאילו, אין מקום בבתי קירור. אני יכול להגיד לכם שבזכות אוריאן קפה 5 אנשים ניצלו. אם הוא לא היה צועק מחבלים, היו פה עוד 5 או 6 הרוגים. אתם בעצם פיניתם את הגופות של הנרצחים בעצמכם. כן, בדיוק ככה. שיגיעו לחדרי קירור עד הקבורה. עכשיו אנחנו כבר כמה ימים אחרי האירוע, ואני רואה שיש כאן הרבה כוחות של צה"ל. יש פה כוחות של צה"ל. והשאלה שלי, האם אתה... אני אגיד לך... אתה ישן בשקט? לישון בשקט, לא לישון בשקט, כל עוד עזה לא בוערת. אין מצב בעולם שיהיה שקט עד שאנחנו לא נראה שם סוף. לא פינג פונג, לא קחו 50 מיליון דולר ולא תנו ולא קסאמים ולא נעלה. שום דבר, לקצור, להוריד להם את הראש. כל מי להוריד אותו. לא, אין פה בכלל על מה, נשפך מלא דם, מלא דם. אני נשפך דם של חברים קרובים שלי, ואני בטוח שבכל אחד נגע מישהו שהוא קרוב אליו. בכל המדינה. אני חייב להגיד לך שאני חושב שכל מי שצופה בנו מסכים איתך. אני מסכים איתך, שאם זה לא ייפטר עכשיו, זה עוד שנה... לא עשינו בזה כלום. עוד שנה יקרה עוד משהו. לא עשינו בזה כלום. ויקרה עוד משהו. איך אומר חיים? נוקאוט. נוקאוט. רק נוקאוט. אין פה לשחק משחקים, אין פה בכלל...
לא יודע, כל המתייפייפים האלה, פוגעים בהם, לא פוגעים בהם, בינתיים אנחנו קיבלנו טבח מהסרטים. אין דברים כאלה, טבח מסריח, מזוויע, זה דברים שלא קיימים אשר היינו, וצילמו את זה בהנאה. אחי, הם נכנסו לבתים, פיצצו דלתות, העיפו ממ"דים. הכיתת כוננות היה חסר להם פה, תחמושת, אם היה להם נשקים ארוכים. זה היה חוק מלפני 3 שנים, לפי מה שהבנתי, שלקחו להם את הנשקים הגדולים. 2016. שזה היה... אם היה להם את זה, הם כולם היו הולכים, מושכים, יוצאים. לא היה להם נשק. אתה מבין, היה להם אקדחים קטנים. זה היה אחד הבעיות. כל יום אני מסתכל, כל יום אני בא לפה לספסל הזה. אתה רואה את עזה מפה? כל יום אני מחכה לראות בניין יורד. כל יום אני רוצה לראות טיל יורד. מפה ככה, מדורות. בלילה אנחנו רואים קצת פיצוצים, רואים מפה עשן. אני רוצה לראות ממש, אתה רואה? רואים שורה, רואים לראות אותה יורדת. שנראה את הים, שיהיה לנו נוף של ים. לא ילדים, לא זקנים, לא לרחם על אף אחד לא ריחם עלינו. גם שהכניסו לשם, ראינו מה המבוגרות עשו לאנשים, וראינו מה הילדים הקטנים עשו לילדים שלנו. התעללות, להשמיד אותם, לגמור אותם. מהקטן עד הגדול. זה ילווה אותנו, הסיפורים האלה ילוו אותנו עוד הרבה שנים. תודה שבאת, דניס, באמת תודה. תהיה חזק, אחי. באמת, חזק ומשתדל. חזק, אחי יקר.